מאות פצועים יש בעזה מהמהומות סמוך לגדר הגבול עם ישראל שנמשכות כבר שבועות ארוכים. לנו נודע כי 67 מהם הועברו בסיוע מערכת הביטחון לטיפול בישראל וביהודה ושומרון, רבים מהם בבתי החולים בירושלים. טיפלנו בשישה, עכשיו יש לי שלושה חברות במשדרה, צורף לבטן. הגיעו פצועים קשים, יש לו שניים כבר. המצב הוא די רגיש, במיוחד בית החולים. הצבא ירשה להם לבוא. כן, זה הכל מותאם, הצבא. גם בעמודי פייסבוק פלסטינים עלו בימים האחרונים איחולי החלמה, כך למשל, מבקשים את תפילותיכם להחלמתו המהירה של אבו סבלה שמקבל עכשיו טיפול בירושלים. הסער האדום עדכן, צלם העיתונות מוחמד אלבאבה הוא עבר לבית החולים הדסה עין כרם לאחר שנפגע מעירי הכיבוש במהלך סיקור צעדות השיבה ברצועת עזה לפני כמה שבועות. ראש הכנסייה היוונית האורתודוקסית בירושלים, הארכיבישוף עטאלה חנה, ביקר את הפצועים שבסן ג'וזף. כיף אללעבה? ממתעה, רועה. הלו כתיר? כתיר, כתיר. גם זה קרה היום אחרי שישראל אפשרה אתמול ל-176 ילדים מעזה להגיע לכמה ימי כיף ביהודה ושומרון. היום הם היו ביריחו, מחר ישובו לביתם, וזה כסוג של פעילות הומניטרית. הנוסחה אותה אני אקדם היא נוסחת הומניטרי, תמורת הומניטרי ובלי ארוחות חינם. לא יכול להיות מציאות שבה חיילים שלנו נמצאים בידי חמאס, ברה מנגיסטו, אדר גולדין ואורון שאול, מצד אחד אף אחד לא יודע מה עלה בגורלם, ומצד שני ישראל מאפשרת טיפול במחבלים שפעלו נגד חיילי צה"ל. בארגון לך ירושלים מתכוונים לפנות לפוליטיקאים בבקשה להתנות את הטיפול בפצועים העזתים בישראל בשחרור השבויים והנעדרים. ממתאם פעולות הממשלה בשטחים נמסר שכל בקשה טיפול רפואי של פעיל טרור או מי שלקח חלק באירועים אלימים תסורב, אבל מקרים הומניטריים חריגים נבחנים על בסיס הערכת המצב הביטחונית.